מכירים את הציור השבועי לילד ממוסף שבעה ימים שמלווה אותנו מדי סוף שבוע. היום תיפתח תערוכה בהיכל התרבות בראשון לציון במסגרת כנס השפה העברית שתכלול את מיטב האיורים השבועיים. בוקר טוב לג'קי ג'קסון, יוצר הציור השבועי לילד. איפה, רגע, מה אתה צריך לחפש פה? את הילד. פה. ילד נורבגי. טוב. מתי כל הסיפור הזה התחיל? כמה זמן אתה כבר עושה את זה? הסיפור הזה התחיל, הסיפור של התערוכה התחיל מזה שפתאום נפגשתי עם, אצלי בבית הגיעה רות מקבי, מנהלת התרבות של עיריית ראשון לציון, והחליטו להכניס אותי לתוך המסגרת של השפה העברית, במסגרת... למה? כן, כי אני מדבר בשפה מיוחדת, עם כתב סימנים מיוחד למדינת ישראל, וזה התאים להם מאוד. עזי ואלי פולה, כל האנשים שקשורים בתרבות של ראשון, ראש העירייה דוב צור החדש שממשיך בדרך התרבות של העיר. בוא נחזור 46 שנים אחורה. 46, כן, הייתי עוד ילד. אתה התחלת את המדור הזה בעצם חודש אחרי שנולדתי, לכן אני יודע. בינואר 1963, נכון? אכן כן, ממש כך. איך התחיל הציור השבועי לילד? הוא התחיל בזה שבא אליי העורך. ואמר לי, תשמע, אני הייתי העורך הגרפי של ידיעות. והוא אמר לי, דרך אגב, תשמע, אנחנו צריכים לקבל מהסנדיקט בצרפת ציורים למדור שהתחיל אז המגזין, שבעה ימים התחיל, פרץ את דרכו בעיתונות הישראלית. צריכים לעשות משהו לילדים. באופן זמני תתחיל לצייר לי איזה שניים, שלושה ציורים, וזה ימשיך אחר כך עם הסנדיקט. אחרי חודשיים אני בא אליו, אני אומר לו, תגיד לי, מה זה שבועיים שלושה? אני כבר עושה את זה חודשיים שלושה. אז הוא אומר לי, לא, לא, זה בסדר, אין דבר יותר קבוע מזמני, אבל ככה זה נמשך. הציורים מצרפת עדיין בדרך? אני לא התעניינתי, כי... אתה עדיין עובד זמני. אני עובד זמני. על הציור הזה אני עובד באופן זמני. כמה ילדים תורכים היום בעידן המחשב, הפייסבוק, הלא יודע מה, לפתור את ה... חידון הזה לילד שהוא קוטמים. כמה מבוגרים עושים את זה? היא צודקת, מפני שבאחת ההרצאות שהייתי באיזה מושב בדרום, אחרי ההרצאה על הציור לילד, על כל איך אני עושה את הציור לילד, ניגשה אליי אישה מאוד מבוגרת, אם אני אגיד 85, החמאתי לה, והיא אומרת לי, תשמע ג'קי, אני את הציור שלך עושה כבר 45 שנה. זה היה לפני שנה. ואני... וזה מה ששומר אותי צלולה כל השנים האלה. והיא אומרת לי, תדע לך שזה הדבר הראשון שאני מתחילה בעיתון, מהסוף להתחלה. ויש לי בקשה אליך, אל תקרא לזה הציור השבועי לילד, תקרא לזה הציור השבועי, כי כבר אתה רואה, אני לא ילד. אמרתי, אני מדבר אל הילד שבך. בכל אחד מאיתנו יש ילד, ואליו אני משוחח. איתו אני מדבר. תגיד, 46 שנים, לא מחזרת איזה ציור או שניים? לגלות לך את האמת, אחרי 15 שנה שלא קיבלתי אגורה עבור הציור, אז פה ושם מחזור, אבל המחזור הוא לא מחזור ממשי, אלא אני לוקח נושא ואני בונה דמות אחרת בתוך הנעלמים. כי בדרך כלל... מה זה נושא? אתה לפעמים לוקח... איך אתה ממציא סיפורים? אתה משתמש במדור שלך כדי... למחות ולגמור חשבונות אישיים. אומנות מחאה. כמו למשל הציור הזה. כן, אבל זה באמת דבר שאני... זאת אומרת, הוא היה אחד ויחיד, יותר לא חזרתי עליו, כי זו הייתה שוטרת שביקשתי ממנה רשות לחנות ברחוב גורדון בתל אביב, הייתי צריך לקחת שקית, לחזור עם השקית שתי דקות, ואני במכונית חזרה. היא אמרה לי, בבקשה תחנה. חזרתי והיה לי דוח על השמשה. ואז אני כעסתי מאוד, כי בכל זאת, זה עניין של אמון גם בין האזרח לשוטר. ואז החלטתי נקמה קטנה ועשיתי את הציור לילד. ככה היא נראתה? זה רק לסטרון? לא, לא, לא. היא נראתה נחמד, אבל שר המשטרה כתב למערכת ידיעות, איך אתם פוגעים בשוטרות ישראל שעושות מלאכת קודש, ואתם עושים מפלצות לילדים. מה זה? כי במקרה הספציפי הזה, אגב, הגנב נמצא מתחת לאף של השוטרת. כן, מתחת לאף של השוטרת. והאף שלה הוא חינני במיוחד. הוא יצר את הצבא. מה צריך לחפש? זו הצעת נישואין אמיתית, נכון? זו הצעת נישואין שהיום התוצאות שלה ילד בן שבע. וואלה, מי ביקש ממך? בא אליי, התקשר אליי איזה בחור שהוא עשה בדיוק מסגרת לשאול יעלום, איזה קרקטורה שעשיתי לשאול יעלום עם הנכדים שלו.
הבחור אמר לי, אני עכשיו עושה את המסגרת, יש לי שאלה אליך, יש לי חבר, החברה שלו, היא כבר 25 שנה עושה את המדור שלך. זה הדבר היחידי שהיא עושה בעיתון. אתה יכול לעשות לו טובה, הוא יכול לדבר איתך כדי שתוכל לעשות לו הצעה לנישואים. אמרתי, תראה, אני לא מדור לשידוכים, ידיעות אחרונות, זה מדור לילדים. אז הוא אומר, לא, זה אבל משהו שהוא רוצה להיות מיוחד. אמרתי, אין דבר, פעם אחת בחיים נחרוג מהמסלול. עשיתי את הציור הזה, והם כמובן כינסו, כינס אותה באלת הוא היה. זה היה מתוכנן עם מנהל המלון. הוא הציע לה ארוחת בוקר יפה, והם יושבים ואוכלים. ותוך כדי הוא לוקח את ידיעות אחרונות של הבוקר, והוא פותח את העיתון ואומר, אוי, אני לא מוצא את הנעלם. אז היא אומרת, מה זה אתה לא מוצא את זה? אני עושה הכל בוקר. והיא חוטפת לו את העיתון, והיא רואה את ההצעת נשואים. האוכל נפל לה על הרצפה, זה מה שהיא סיפרה לי. והם התחתנו אחרי זה. יפה. אז שתהיה לך את הארוחה מאוד מוצלחת. תודה רבה. כמובן שאתה עסוק בעוד תחומי גרפיקה, עשית דברים בתולדות המדינה, בתולדות העיצוב, דברים חשובים ויפים. כן, יש דברים שהם בכלל לא מוכרים. אבל עטיפות של תקליטים כמו... שושנה דמרי. התקליט הראשון של יורם גאון, כל העיר מרחלת עלינו. וואלה, תאמין לי, אני מכיר תקליטים עבריים מעולה, ואני בכלל לא מכיר את התקליט הזה. אתה לא, לא, לא... הקשבת על התקליטים האלה? לא. הגיע הזמן. יש כאן תגובות, ג'קי ביקר בכיתה ב', יש כאן תגובות של הילדים, ואחד הילדים, אני חושבת, לא הבין את העניין. תום כותב, הכי אהבתי שלא הצלחנו למצוא את האיש. כן, זה הכי טוב. ג'קי, תודה רבה לך. תודה רבה. נמצא, תעביר את זה.